אנחנו לפני הקינג צדקה! אנחנו פוחדים אש! עכשיו אני אשאיר את המצלמה פתוחה כדי שתראו מה שאני חווה! אומייגאד! אומייגאד! שואה! צלם, הם לוקחים אותנו בשנייה, צלם. טוב. יואו! אנחנו הולכים למות! הנה המוות! יואו! זה בא לקחת! יאבלה. נראה בהצלחה. תודה. אם המצלמה נופלת לי, אתה אשם. אני אוהב אותך, אחי. די, אחי, אני פוחד. לא, זה לא מפחיד. זה כיף! אומייגאד, 3.5 שניות. אומייגאד. אומייגאד.